אלו הנהגה הנכונה כלפי אויביו, מקנאיו ומבקשי רעתו. אני מדבר על זה וכואב לי הלב. על מה כואב לי הלב? הרי לא עשיתי להם רע, אז למה הם עושים לי רע? תראו מה קנאה יכולה לגרום לבן אדם. כל רב שבא לפה ליביע עומר, בקש לתת שיעור, בשמחה רבה ונותן לו גם כסף, כדי לעבוד על הפרגון שלי. כל רב, כל רב שבא, יש פה שניים, שלושה רבנים בלילה, מביא אותו בשמחה ונותן לו כסף. זה קשה, כי בהתחלה אתה רוצה רק שיהיה הכל שלך, זה טבע האדם. אבל לדעת לפרגן, תראו כמה בן אדם יכול על ידי קנאה, באמת שלא עושה רע לאנשים, אני משתדל לא לעשות רע לאף אחד. בוא, תן שיעור במקומי מותק, תן שיעור במקומי, רק שאין לך טוב. אז זה מה שאני אומר, כלפי אויביו מקנאיו ומבקשי רעתו. מה ההנהגה הנכונה, אומר חובת הלבבות? שבכל מה שנוגע אליהם, יבטח על בורא יתברך, יסבול את מה שהם מעליבים אותו. תסבול את מה שהם מעליבים אותך. ועכשיו הכי קשה. ואל יגמול להם כמעשיהם, סגרו לך את החנייה, יזהרו את הבחור, אל תתפוס לי את המקום בחנייה, אל תתפוס מקום, ואתה בא ב-12 בלילה, אין חנויות ברחוב, והוא תפס לך את החנייה. הדבר הפשוט ביותר שאתה רוצה לעשות, זה לסגור אותו. לסגור אותו, לחנות שם. חובת הלבבות אומר לו. אלא יגמול להם חסד, נקה לו את האוטו. ככה כתוב. יגמול להם חסד, אבל זו האמת, כי אם הוא בא עכשיו, תפסתי את החנייה, יש אחד במניין, שאתה בא עכשיו מולד, ברור עולם ככה, אני מדבר על זה, מחרות אתה בא, תפסתי את החנייה. אבל איפה אני אלך לחנות עכשיו? ברור עולם, זה, תעשה רוורס, לך תמצא חנייה, תעשה לו פתק, תודה רבה, יום נעים, נחמד, lovely day. ויעשה עמהם טוב כמיטב יכולתו. יעשה עמהם טוב כמיטב יכולתו, ויזכור בליבו, שהתועלת והנזק מסורים ביד הבורא יתברך. אומר לך חובת הלבבות, אתה לא מחזיר רעה. אתה לא מחזיר רעה, אתה מחזיר לו טובה. אתה שולח לו פרחים. ואני אומר לכם שמה שכתוב יתקיים. תראו מה כתוב פה. ואם השם יעשה אותו לאמצעי להביא לו נזק, ידון אותו לקו זכות. ידון אותו לקו זכות. ויחשוד את עצמו שהוא יקדים לעשות לאלוהיו רעה, ויתחנן אל האלוהים, ויבקש מלפניו לחפר על אבונותיו, כי אם סגרו לך את החנייה, זה לא במקרה בורא עולם העניש אותך על משהו שעשית, תבקש ממנו סליחה עכשיו. מישהו העליב אותך? אמרו לך שאתה ראש מאפיה? אמרו לך שאתה ככה? אמרו לך שאתה ככה? באותו רגע תגיד בורא עולם, אני מבקש ממך סליחה. כי אם עכשיו מישהו דיבר עליי ככה, סימן שעשיתי מעשה רע. אני מבקש ממך סליחה, חטאתי, אביתי, פשעתי. וכשינהג כן, אויביו יהפכו להיות אוהביו. ברצות השם דרכי איש, גם אויביו ישלים עמו. הם יבואו אליך וינשקו לך את היד ויעריצו אותך, כי אתה עשית את רצון השם יתברך. וזה מה שאמר דוד המלך, ברצות השם דרכי איש, גם אויביו ישלים עמו. אני אמרתי לכם את זה פעם. בא מישהו והעליב אותך, אני ככה עושה טכניקה, יש לי טכניקה כזו. כואבת לי הבטן, עוד 100,000 דיסקים. מישהו העליב אותי, עוד 50,000 דיסקים. עכשיו, אתה חושב שאני צוחק? אתה חושב שאני צוחק? שאלו את מרדכי. אם לא, כל שבוע פנחס מתקשר, השם ישמרו וחי, פנחס ראובן, אומר לי, כבוד הרב, יש ביקוש של דיסקים. אני רוצה להוציא עוד 200,000 דיסקים. בשמחה רבה. אני רוצה להוציא עוד 300,000 דיסקים. אני אומר לכם, אחים יקרים, אתם אומרים, תשמע, השיעור שלו מלא, השיעור שלו זה, השיעור שלו... במקרה, כי הוא דרשן יפה. אני אומר לכם, זה לא נכון. תאמינו לי, תאמינו לי, זה לא נכון. יש דרשנים יותר טובים ממני. אני יודע דבר אחד. אני אומר מה שחובת הלבבות פה אומר. פגעו בך, תפסו לך את החנייה, תעשה רברס, תחנה בחוץ. תחנה בחוץ, בורא עולם ישפוך לך כזה דבר שאתה תגיד לו, תשלח לו מכתב תודה. אני מודל, אם היה לנו שכל לראות למה עכשיו קיבלתי, למה באו אליי לשיעור עכשיו כולכם, אם היה לי ראויה רוחנית, אז הייתי יודע שזה בגלל החנייה שהוא זה. באתי מהחנייה, הוא תפסתי את החנייה, הכניתי, יצאתי החוצה והכניתי בחוץ, בורא עולם אמר, יגאל כהן, יבואו לך הרבה לשיעור. אז מה אני עכשיו אמור לעשות? אם הייתם רואים שכל פעם שאתם שותקים, מקבלים באהבה, היינו שולחים לו זרי פרחים.